למה נוצר מצב שבו מוזיאוני מדע זה מקום שמגיעים אליו עם הילדים, בעוד שמוזיאוני אומנות זה מקום שמבוגרים מגיעים אליו ויש לו אגף נוער? תראה, אני חושבת שמילת הקן זה האינטראקטיביות. מוזיאוני מדע, מרגע שהם הפכו להיות פעילים, אתה לא מגיע להסתכל על פוחלצים ולבהות בגולגלות, אתה מגיע לעשות דברים. זה ישר היה מוקד משיכה למשפחות, ואפשר לראות את זה, לדוגמה, גם במוזיאוני אומנות, כשהם רוצים למשוך משפחות, פתאום צצים כל מיני מוצגים אינטראקטיביים באגפי נוער, וזה קיים. מוזיאוני מדע משלמים על זה מחיר. זאת אומרת, מוזיאוני מדע לא אוהבים בהכרח את הצבע הזה של משפחות בלבד. הם מאוד רוצים למשוך בני נוער, הם מאוד רוצים למשוך מבוגרים, הם מאוד רוצים למשוך מבוגרים צעירים, סטודנטים. אז יש את המחיר, אבל המשפחות מגיעות לפעלתנות, וזה קצת גלגל שמזין את עצמו, כי מרגע שהם כאן, אז האינטראקטיביות נהיית יותר ויותר משמעותית, ומרגע שהם כאן, אז גם הסדנאות כבר מותאמות משפחות, והסיורים מותאמים משפחות, השפה של המדריכים כבר מותאמת משפחות, אז זה נהיה מין לופ כזה, ובמובן הזה הם מפספסים קהלים שיכלו להגיע אליהם. יש המון נון-ויזיטורס במוזיאוני מדע שהם חבל, כי יש כל כך הרבה תערוכות שמיועדות באמת לנוער ומעלה, מבוגרים שמגיעים לפה כמבוגרים בצורה יזומה, עפים על התערוכות, אבל עדיין הצבע של המשפחות זה הצבע החזק. המוזיאון בתפיסה שלנו הוא לאב והאב, הוא מעבדה ומקום מפגש. ככה אנחנו תופסים את התפקיד שלנו בעצם כמוזיאון מדע. אם רגע נתייחס לתפקיד שלנו כהאב, כמקום מפגש, מה בעצם אנחנו רוצים להשיג? אנחנו רוצים להשיג שכל בן אדם, כל מבקר, כל אורח, ירגיש נוח במקום שבו הוא מבקר במוזיאון. אז לשם כך יש הרבה מאוד כלים ודרכים שאנחנו מנסים לעסוק בהם. קודם כל זה שפה. המוזיאון מדבר עברית, ערבית ואנגלית במידה שווה. אז זה חלק מהתפקיד שלנו, לשרת גם את תושבי מערב העיר וגם את תושבי מזרח העיר, כמו גם את כל מדינת ישראל, גם תושבים יהודים וגם תושבים ערבים. כשאנחנו מדברים על מוזיאונים במאה ה-21, אנחנו מאוד רוצים שמושג כמו הוגנות יהיה יותר ויותר נוכח. עכשיו, בהוגנות הכוונה היא לעשות מאמצים אמיתיים ונכונים בהתאמה תרבותית, מגדרית, בכל הרמות, לקהלים שלנו. המדריכים שלנו הם סטודנטים שאנחנו מכשירים אותם להנגיש את המדע בצורה הכי חווייתית ונכונה לקהל בכלל וגם לקהל הערבי בשפה הערבית. עצמה מאוד גדול, שליש מהתלמידים שמגיעים למוזיאון המדע הם תלמידים דוברי ערבית ממזרח ירושלים. גם ללא שום סבסוד מיוחד, זה פשוט חלק מתוכנית הלימודים שלהם. אילו התאמות תרבותיות אתם עושים למשל? בנינו תוכנית שנתית לשנה הבאה, איך אנחנו יכולים להתאים את עצמנו כמוזיאון המדע לקהל הערבי. היה חודש רמדאן, זה חודש צום אצל המוסלמים, ויש לו מעט אירועים. חגגנו את לילות הרמדאן, אנחנו חוגגים את עיד אל פיטר, אנחנו חוגגים בחופשת האביב ובחופשת החורף אירועים מיוחדים. והאירועים האלה מתקיימים בערבית. הייתה הצלחה מהממת. לא האמנו שיגיעו את הכמויות האלה של המבקרים, המשפחות הערביות שחיפשו, היו צמאים לבוא עם הילדים שלהם בשעות הערב, מ-8 בערב עד 11:30 בלילה, להגיע לכאן, למוזיאון המדע, לצרוך את המדע. זה היה מדהים. וזה היה הצלחה ונתן לנו פוש חזק שאנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו כן יכולים להתאים את עצמנו כמוזיאון מדע מבחינה תרבותית וחברתית לחברה הערבית. התאמה זה לא רק התאמה של שפה, לדוגמה. לא מספיק שיהיו טקסטים ב3 שפות ושיהיו פה מדריכים שיודעים לדבר את השפות האלה. התאמה תרבותית, לדוגמה, זה גם אומר שקהל שיגיע לפה ידע לפגוש פה את התרבות שלו בהקשר של המדע וטכנולוגיה. התאמה זה גם אומר שאנחנו יודעים לדבר, לדוגמה, את הקושי של קהל חרדי, לדוגמה, שמגיע למוזיאון, אנחנו יודעים מאיפה הוא מגיע, אנחנו יודעים את המורכבות של האינטראקציה שלו עם עולם המדע וטכנולוגיה, ואנחנו יודעים לתווך לו את זה נכון, בלי להרגיש שאנחנו מוותרים על משהו. אני יכולה להגיד שבציבור החרדי יותר קל לנו להביא משפחות, יותר קשה לנו להביא כיתות. כי בכיתה אתה צריך את האישור בעצם של הסמכות הרבנית של בית הספר, ואתה צריך להיות עם הסכמה של כלל ההורים. מספיק שהורה אחד בבית הספר יתנגד, וזה לא בהכרח בגלל המדע, זה יכול להיות בגלל שאנחנו פתוחים בשבת, בגלל שהקבוצות יהיו פה מעורבות, כי הילדים יפגשו פה, הילדים החרדים יפגשו פה גם ילדים לא חרדים, בוודאי מגדרית הם נפגשים פה,
זאת אומרת, במערכת החינוך יותר קשה לנו להתחבר. יותר קל לנו להגיע למשפחות, כי זאת החלטה ברמת המשפחה, ולמשפחה יש עניין מאוד גדול. ובשיחות עומק שאנחנו עושים, אנחנו שומעים מהם את המשפטים אחרי שעות הלימודים, שילמדו מדע כמה שיותר, אבל בשום אופן לא בבית הספר. איך מנגישים לקהל חרדי מוזיאון מדע? תערוכת חשמל, אנחנו יכולים לדבר על קלטת שבת למשל, או כל מיני דברים שבאים מהעולם הפנימי שלהם. היה לנו פעילות שדיברנו על גילויי הירח, שבקלות רבה אפשר לקשור אותה לראש חודש. כל מיני מושגים שקשורים דווקא לעולם החרדי. זה לא יופיע בתור הכיתובית, זה לא יהיה העיקר, אבל זה המקום של המדריך לבוא ולהגיד בעצם איך אפשר לקשר את זה לעולם החרדי. את המפגש הזה, הקונפליקטואלי, בעצם חווה המדריך. כי התערוכה מכילה את המידע. המוזיאון מכיל את המידע המדעי, שהוא לפעמים בניגוד לאמונות. זה קיים. עכשיו אתה צריך את השיח. והנקודה שאנחנו תמיד מדגישים, המדע הוא הדרך שבה אנחנו מבינים את העולם. וזאת דרכנו, אנחנו מוזיאון מדע. מגיעות אלינו קבוצות מבתי ספר חרדיים, שבמקרה הזה המדריכים שלנו, כדי שיהיה להם יותר קל לשמוע אותנו ושזה יעבור יותר בגרון, אז המדריכים שמדריכים אותם, אלה מדריכים שמוכנים בזמן ההדרכה לחבוש כיפה או לשים חצאית, כדי שהמדריך יהיה יותר דומה לתלמידים וכך יהיה להם יותר קל להקשיב לו. אנחנו לא טוענים שהמדריכים שלנו דתיים, אבל אנחנו כן מנסים לבוא צעד לקראתם כדי שתהיה באמת את החשיפה למדע. אנחנו לא מעלימים לעולם מדע, אנחנו לא מעלימים מעולם עובדות, אנחנו רק מנהלים את השיח בדרך כזאת, שאנחנו מציגים זאת הדרך שבה אנחנו מבינים את העולם. לא תמיד אנחנו מצליחים לעלות על כל הדברים, אנחנו יכולים לחשוב מאוד על איך להתאים תערוכה מסוימת ככה שהיא תתאים לכולם, ויהיה לנו הפתעות. עשינו תערוכה על מדעי המחשב, שעל פניו לא אמורה להיות איתה שום בעיה, ואז גילינו ששמנו מוצג אחד שמדבר על אלגוריתמים ועל חישוב מעריכי, ורשמנו שם את גיל העולם בתור מספר מאוד מאוד גדול, שלמבקרים חרדים זה לא מחליק בגרון. אז יש לפעמים קצת חיכוכים, אנחנו כמובן מנסים כמה שיותר להימנע מהם, אבל זה חשוב שזה לא יבוא על חשבון האמת המדעית שלנו. אני רואה את המוזיאון כסוג של כיכר שוק, כמקום של מפגש קהילות. במובן הזה ירושלים היא מיקרוקוסמוס של כל החברה האזרחית, אם לא יותר מזה, של מפגש תרבויות. בעבר במוזיאון היה פרויקט של טוויסט. הפרויקט הזה זה היה פרויקט לעודד את הבנות לבחור במקצועות של המדעים והטכנולוגיה. בעצם אנחנו חיפשנו חוקרות ערביות במדעים, הזמנו אותם שיגיעו למוזיאון ועשינו ימים ארוכים שהבאנו תלמידים מהשכונות של מזרח ירושלים שנפגשו עם החוקרות, וזה היה מדהים. זה היה כאילו, תשמעו, אני גם בחורה, אני גם באה מרקע של מדעים, ואני מדברת אתכם על משהו שמפחיד, מדעים, אבל בכל זאת אני מצליחה גם בערבית וגם כבחורה וגם להנגיש לכם את המדעים. השפה חשובה לא רק בעניין של ערבים ויהודים, גם בנושא של מגדר. זאת אומרת, באיזה שפה אנחנו משתמשים כשאנחנו כותבים את הטקסטים, איזה דוגמאות אנחנו נותנים כשאנחנו כותבים או כשאנחנו מדברים. זה חלק מאוד חשוב, כי הנושא המגדרי הוא נושא מאוד מאוד בנשמתנו. אנחנו מוצאים את הפערים במגדר ככל שהגיל עולה, ואנחנו רואים את החשיבות שלנו לשים דגש בנושא המגדרי בשפה שאנחנו משתמשים. זה חשוב גם בעיצוב המוצגים, למשל איך נראית הכיתובית, מה הלשון שהיא מופיעה שם, איזה סוג אתגרים שמים, איזה דוגמאות מצרפים. כל השיח הזה בעצם מאפשר גם עבודה מאוד מעניינת בתחום המגדרי. תודה רבה, מאיה לוי, היה מרתק.